שלום, תסתכלו עכשיו מה אני עשיתי, עבדתי על הקיט שלי ואני ואבא אוקיי, אז מוכנים אוקיי, זה בהתחלה ותם אוקיי, אתם רואים? זה הקיט, זה מה שאני ואבא בנינו, כל מיני דברים כאלה של מחשב וכבלים מיוחדים. אבל גולת הכותרת, אתם רואים את הלד הזה, הוא דלוק, אוקיי? בום, כבוי, דלוק, כבוי, דלוק, כבוי. איך עשיתי את זה? יש פה מתג, אתם רואים פה, לוחץ עליו, אני לוחץ על את כבוי, הוא נדלק, כבוי, נדלק, כבוי, נדלק, כבוי, נדלק, כבוי. כפי שאתם רואים, זה מחובר לכבל שמחובר ישר לכונן שלי ב-USB. כפי שאתם רואים, ואתם רואים את מה שיש פה? יש פה מצלמה. סתם. אוקיי, אבל זה באמת יש פה מצלמה של גוגל. אתה יכול להמשיך את זה? אוקיי. ואתם רואים, הלד ישר אומר ביי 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 ביי.